שלום רב לכם, אנחנו במבזק חדשות מיוחד בעקבות פרשה חדשה שמסעירה את מערכת החינוך. המשטרה התירה לפרסום שבבית הספר קדמה שבירושלים התבצעו במשך 6 השנים האחרונות ניסויים בתלמידי מחזור י'. עוד הותר לפרסום כי שתי החשודות העיקריות הן מלוות הכיתה, כשאחת מהן ככל הנראה כבר נמלטה מהארץ וביקשה לקבל מקלט מדיני בצרפת. עוד גילויים מסעירים בפרשה בכתבה הבאה. מערכת החינוך ידעה הרבה פרשות וסקנדלים בשנים האחרונות, אך כנראה שאחת כזו עדיין לא נראתה. סיפור הפרשה מתחיל בשנת 2003, כאשר לבית הספר קדמה מצטרפים תלמידי כיתה ז' חדשים, כאשר כל רצונם הוא בסך הכל לסיים 12 שנות לימוד. אך כנראה שלבית הספר היו תוכניות שונות והוא החליט לבצע בהם ניסויים, וכל זאת על מנת שבסיום התיכון יצאו התלמידים עם תעודת בגרות מלאה. 6 שנים אני בבית ספר, ואני לא יכול יותר. הם נותנים לנו שיעורי תגבור, מכריחים אותנו לקרוא ספרים, נותנים לנו שיעורי בית. מה שהם עושים זה פשוט לא אנושי. את הניסוי בתלמידים על פי החשד ביצעו במשך השנים שתי מלוות הכיתה, חני מנשה ומיכל כהן, כאן בתמונה, שעל פי טענת המשטרה הן האחראיות הראשיות, כשלהן צורפו מורים רבים שנטלו חלק בניסוי. בין היתר נמצא כי התלמידים נאלצו ללמוד במגמת האומנות של עזרא, להיבחן לבגרות במתמטיקה אצל מיכל, ואף להעלות הצגה במסגרת הבגרות בתיאטרון. אני הגעתי לכאן אחרי כל כך הרבה המלצות על הבית ספר. לא האמנתי שאני אוכל לעמוד מול כל כך הרבה קהל במגמת תיאטרון. מההתרגשות והלחץ, אתה יודע מה זה לעבוד כל כך הרבה שנים עם המורה חני? כאן, בתמונות הבלעדיות שהגיעו לידי מערכת החדשות, ניתן לראות מספר מקרים שבהם בוצעו ניסויים בתלמידים. באירוע הראשון ניתן לראות את התלמידים לומדים לקראת בחינת הבגרות בעזרת אילנית, שגם היא, ככל הנראה, שותפה למהלך הניסוי. באירוע נוסף וחמור לא פחות, נצפה אחד התלמידים כשהוא יושב וקורא ספר בזמנו הפנוי. כמו כן, לפני מספר שבועות חויבו התלמידים, כפי שניתן לראות כאן בתמונות הללו, לבצע פעילות גופנית מול עיניהם הבוחנות של צמד מומחי ספורט בעלי שם עולמי שגויסו במיוחד לניסוי. מיכל לא ויתרה לנו על הבגרות במתמטיקה. עשינו את כל המועדים האפשריים, בחורף ובקיץ. ואם היה גם מועדי סתיו ואביב, גם אותם בטח היא הייתה מכריחה אותנו לעשות. כדי לדלות עוד פרטים על הניסוי, הצטיידנו במצלמה נסתרת וחדרנו לתוך בית הספר מתוך כוונה להצטרף לצוות המלווים, ונדהמנו לגלות פרטים חדשים על הפרשה. סליחה, את חני? הפנו אותי לגבי הניסוי של מחזור י'. תגיד מה, אני נראית לך פה מעבדה? על איזה ניסוי אתה מדבר? אתה רוצה לשאול משהו? נפנה למיכל כהן. אני חייבת לארוז. שלום, את מיכל? כן. חני הפנתה אותי אלייך לגבי הניסוי של מחזור י'. איזה ניסוי? לא שמעתי על שום ניסוי. בטוחה? בטוחה, מצטערת. תגובת בית הספר לפרשה לא הגיעה עד לשעה הזו בטענה שאין כרגע מישהו בבית הספר שיודע לשלוח מייל או פקס. למרות ההכחשות הגורפות של מלוות הכיתה, אין ספק שנערכו ניסויים בתלמידי מחזור י' במשך 6 השנים האחרונות. העובדות בשטח, הצילומים והעובדה שרבים מתלמידי המחזור עברו בהצלחה את בחינות הבגרות מוכיחות מעל לכל ספק שהתרחש כאן ניסוי בין כותלי בית הספר. את השלכות הניסוי ואת התוצאות הסופיות נדע אם כן רק בעוד מספר שנים. אכן תמונות קשות, בהמשך הערב נביא לכם עוד עדכונים בפרשה, אבל בינתיים נאחל לבוגרי מחזור י' גיוס קל והרבה הצלחה בהמשך הדרך. להתראות.